כן, אז ככה, אז אני אספר בכמה מילים על נוני, ואחר כך אני אתן לה את הטיפים שלי לזוגיות מוצלחת. נוני התחילה לעבוד אצלנו, היא שמרה על הילדים, ומה שהכי בלט מהכל זה הכימיה על הילדים מההתחלה. למרות שמבחינתה היא תמיד אמרה, אני לא רוצה ילדים, אבל זה דבר מאוד מאוד בולט אצלה. עניין הזוגיות, עניין הילדים, הכימיה והגישה לילדים והאכפתיות לילדים, שזה משהו שממש בא לה בטבעיות, שזה כבר הצלחה אחת לנישואים שלה. דבר שני, מה שאני יכולה להגיד כטיפ לחיים, זה קודם כל להיות חברה של בן הזוג. לפני שהיא אשתו ולפני שהוא בעלה. להיות חברים, לשתף אחד את השני, להתייעץ אחד עם השני, שזה מבחינתי משהו שהוא להצלחה קדימה לעתיד. זהו, כל היתר, כל התכונות, כל היתר יש לה בטבעיות, אם זה לסדר ולארגן ולנקות ולבשל, זה משהו שהוא מולד אצלה. אז ככה שזה משהו שהוא גם יתרון מאוד גדול. חוץ מזה אני מאחלת לה שתהיה לה זוגיות מאושרת וכנה, ושיהיה לה טוב, אני אוהבת אותה.